אולי אני מונגולית ואני אלרגית לזה? רק אלרגית גם בלי להיות מונגולית. זה האלרגיה שלך ממקום אחר. זהו, זה הולכים לקניון עכשיו? לא, לא, אל תגידי קניון, זה שוק אותנטי של הממשלה. באמת? כן, זה שוק של הממשלה.
יש פה בית קפה בפנים, יש פה מיקום בייקריז, יש פה שוק, מה אתם מעדיפים? נשאר פה. אוקיי, תודה רבה. איזה בניין יפה. אוי, זה ממש יפה, מה זה? אה, זה הגן שראיתי. בהתחלה. נסענו ביום הראשון. זה הכל.